אתם מאזינים למסע אל הנפש, פודקאסט בענייני פסיכולוגיה, רגש ומערכות יחסים, בהנחייתי עקיבא רגן ואילן יפרח. אם אתם אוהבים את התוכן שאתם שומעים, מוזמנים לשתף, לדרג אותנו בספוטיפיי ולעקוב אחרינו בכל הפלטפורמות. המשך האזנה נעימה. אהלן חברים וחברות, ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו בפרק נוסף על אלפרד אדלר והגותו. בפרק הראשון אני ואילן סקרנו את תפיסת העולם שלו, של הפסיכולוגיה האינדיבידואלית ואת ההשלכות שלה בנוגע לבריאות הנפש שלנו. ובפרק השני אנחנו רוצים לעסוק בהקשר הזה, בתרומה של פסיכולוגיה זאת למערכות יחסים ולזוגיות ולמושגים שאדלר טבע אותם על התבוננות של הערך שלנו ואיך הם, תחושת הערך שלנו ואיך הם באים לידי ביטוי בזוגיות. אז שלום אילן. שלום עקיבא. באמת הכניסה שלי המחודשת לעולם של אדלר הגיעה דווקא דרך המקום הזוגי, כי אני בתור ילד ממש ינקתי, אפשר להגיד, את הגישה האדלריאנית דרך חלב אמי. אמא שלי הייתה ממש ממש, בעצם המעבר שלה מעולם חינוכי, עולם טיפולי, התחיל דרך גישת אדלר, דרייקוס, שפר, אולי עוד שנייה תגיד כמה מילים על הדמויות האלה. אמא שלי למדה ממש בקבוצות הראשונות שבילה השפר. מדהים. ופה שאתה אומר מעבר מחינוך לטיפול, זה משהו שמאוד מאפיין את הקבוצות של אדלר והמגמה שלו, שהייתה הרבה יותר פתוחה לעולם. הוא תפס את התפקיד של המטפל, הוא אמר הפסיכולוג כמחנך גם. שזה מעניין שקצת בניגוד לפרויד, הייתה לו גישה שבאמת ראתה את התרומה של מחנכים להעלאת הערך העצמי של האדם ועל יכולת לחנך אותו לשיתוף פעולה. אז בעצם את התפיסות עולם שלו מאוד מאוד התאימו למחנכים ולאנשי חינוך שרצו בעצם לעבור הדרכה אדלריאנית. וזה מה שהוא עשה בווינה, וכן, תלמידיו בנו מרכזים כאלה בעולם, בין השאר בישראל, ואני מבין שאימא שלך הייתה חלק מהמסע הזה, ובעצם אתה מזכיר את זה שאימא שלך למדה אצל מישהי בשם בלהה שפר, שהיא בעצם הייתה גם דמות מעניינת בפני עצמה, היא ילידת גרמניה, הגיעה לפה בעצם ניצולת שואה, הגיעה לפה באיזו עסקת חילופי שבויים מעניינת, עם הטמפלרים שהחליפו אותם, תמורת יהודים בברגן בלזן, והיא באה לפה בתור ילדה, בחילופי שבועים האלה, והיא הכירה את רודולף דרייקוס, שהיה בעצם תלמיד של אדלר, שהוא למד אצלו ועבד איתו באוסטריה, גם יליד וינה, יהודי, פסיכיאטר יהודי, והוא בעצם הגיע לישראל במסגרת של הרצאות כאלה שהוא העביר בנוגע לאדלר ולשיטה שלו, והוא פגש את בלהה שפר, שגם הייתה מחנכת באותה תקופה, והיא מאוד התרשמה מהתפיסת עולם שלו, וזה מאוד התחבר אליה, לעולם האמוני שלה, לעולם היהודי שלה. אפילו יש מפגש פורסם בין רב צבי יהודה קוק לבין דרייקוס, נפגשו, ורב צבי יהודה, כן, בכלל ראה משהו בגישה שם, שהוא מחובר לאיזה עולם יהודי, לעולם מסורתי. מעניין. ואיך אתה מסביר את זה באמת, את הקשר הזה, בין שאנשים דתיים יותר רגישו בנוח, עם התפיסה שלו בניגוד לפרויד, למשל. אז באמת יש שם משהו בגישה מאוד לא דטרמיניסטי, קודם כל. שיש שם אחריות של האדם על עצמו, שלא משליך את הדברים לא על ההורים שלו ולא על לא על המציאות, אלא הפרשנות הפנימית, המשמעות שאדם נתן לאירועי החיים שלו. יש שם משהו בגישה מאוד מאוד שעסוק בתיקון המידות, כן? זה לא השפה של אדלר, אבל זה מאוד שפה יהודית. חזל להתדבר על העבודה פנימית, על להיות בשיתוף פעולה, באכפתיות, להיות בצד המועיל של החיים החברתיים. ואפילו היה שם איזושהי נגיעה רוחנית בגישה, איזשהו אמון במשהו שהאדם הוא לא רק אינסטינקטים, יש בו מעבר, יש בו איזה מקום ששואף לטוב, שואף להיטיב. כן. אז יש שם, זה מאוד טבעי הדבר הזה. בניגוד לפרויד, לא ההגעה להומואסטזיס, או היציאה מהאומללות הפרטית שלי, הנושא, אלא זה איזשהו משהו... כן, שתיקון, תיקון החברה. כן. והאמת היא שבשבילי, כילד באמת, לא זוכר אם סיפרתי פה באחד הפרקים, שאני כילד קטן, שאמא שלי התחילה ללמוד את התחום, כל התחום של פסיכולוגיה, דרך השער הזה של שפר ואדלר, אז אני הייתי זה שמקליט לה את הספרים. הייתי עומד עם קסטה של פעם, ועובר ספר מהחומר קריאה שהיא צריכה לקרוא, ומקריא אותו.
לתוך המקליט אותו, לתוך הקסטה, והיא הייתה שומעת את זה. וככה בין גילאי, לא יודע. כי היא לא ידעה לקרוא עברית? גם עברית וגם הקושי בעיניים. וזה היה יותר נוח לשמוע ככה, זה היה, עשיתי לה פודקאסט, כן? פודקאסט הראשון בעצם על אמא שלי כשהייתי בגיל 10, 11, 12. כן, שילד עם קול צפצפני, בא וקורא כל מיני טקסטים לתרפיית הגשטלט שביטח פרלס, היא תרפיית התבנית שהשלם יותר מסך על הקו. ובעצם ההכשרה המקצועית שלי המשמעותית, היא קרתה שם הגילאים האלה, ממש עד בר מצווה, כאילו, זה רוב ה... ואדלר ודרייקוס היה ממש מרכזי, גם שפר, בילה שפר הייתה אצלנו בבית גם, כן, התארחה אצלנו בבית. זוכר את עצמי כילד שקורא את ילדים האתגר, זה הספר של דרייקוס, של חינוך ילדים, ספר כזה מיתולוגי כזה, אחד הראשונים בתחום, ורב עם אמא שלי, דרך זה שאני פותח לה את הפרק, בספר, לסמל לה, אמא, תסתכלי פה, 454, לא התנעתי נכון. אפרופו הדרמה של ילד המכונן, אז זה ככה היה. אבל איכשהו משך השנים, בשבילי זה היה כאילו אדלר ושפר ודרייקוס, זה היה בשבילי איזה ביטוי למשהו שטחי קצת, אולי נוקשה עם חוקים, כאילו בספרות הפופולרית, כאילו איך שנתפס השיטה הזאת, זה משהו מאוד כזה גרמני כזה, שמחנך ילדים, מאוד אנטי-כשרותי, מאוד מקום שלא ללכת עם הילד, צריך לא לפנק את הילד, מאוד נגד פינוק. כן. אז היה לי המון זמן, בעצם עד עכשיו, היה לי המון זמן, היה לי התנגדות לתיאוריה הזאת. כן. יש לי שיש משהו נקשה, כן, צחקתי שצריך לפתוח קבוצות תמיכה לתלמידים של, של, של הורים, בנים של הורים שגדלו בשיטת שפר, בשיטת אדלר. וואו. והטוויסט היה, כשהלכנו בחלק מההכשרות שלנו, שלי ושאילה ועוד חברים, הלכנו ביחד ללמוד, לפגוש מישהו בשם יובל עדי. יובל אדר, אתה מתכוון? כן, שהוא פסיכותרפיסט אדלריאני, שהוא מטפל זוגי בגישה הזאת. והלכנו לפגוש אותו, והיה טיפול זוגי ממש מעניין. וואו. ודרך השער הזה של, של להסתכל על הזוגיות בעין אדלריאנית, בעצם חזרתי מחדש לקור מחצבתי. וואלה. מרגיש שהצלחתי, הצלחנו יחד, לדלות שם פנינים שאולי גם רלוונטיים לחיים הבוגרים שלי היום. זה סוג של תמימות שנייה, של חזרה. בתוך העולם הזה. זה ככה שיתוף אישי של המסע הקטן הזה שאנחנו סביב אדלר. וואי, זה הפתעה משמחת לחזור לחומרים המאיימים של הילדות ולבדוש אותם מזווית שונה, מחודשת. אז בעצם אתה אומר שזה היה השער לכניסה מחודשת, המפגש עם יובל, לתוך החומרים האלה, ובעצם האפשרות להסתכל עליהם ולאופן שבו הם באמת יכולים להרחיב אותנו ולהרחיב את עינינו בצורה מעמיקה ולא שטחית לגבי האפשרויות שלנו להתפתח כבני זוג ולקיים זוגיות מטיבה. אז איזה מושגים, עכשיו אני קצת אדבר איתך באמת בכובע שלך גם כמטפל זוגי, איזה מושגים שם אתה מרגיש שהם פגשו אותך, הם סקרנו אותך, הם הרחיבו את דעתך בנוגע לזוגיות, שהרגשת שלא פגשת בגישות אחרות שאולי דיברנו עליהן בפודקאסט? כן, כן, נצלול עוד שנייה לתוכן, נגיד עוד משהו ברמת המסגרת, שיובל, שהזכרתי, הוא תלמיד של, הוא לומד מכון אדלר אצל זיווית אברמסון, שהזכרנו אותו בפרק הקודם. כן. שהיא בעצם הקימה את מכון אדלר, והיא הייתה תלמידה. גם כן של דרייקוס. כן. מי שמכיר, מי שבגילאים שלי, או קצת טיפה מתחת, היה תוכנית טלוויזיה מפורסמת, אתה מכיר? קשר משפחתי, אתה יודע מה זה? לא זכיתי. אז זה באמת בתקופה שהיה ערוץ אחד בטלוויזיה, שזה מה שראו, מה שראו, כולם ראו. אז היה תוכנית, ולקבועה, אפילו פעם ביום. אולי פעם בשבוע, אני לא זוכר, קשר משפחתי, שכל פעם הביאו איזשהו מקרה, והיה שם אנשי מקצוע שטיפלו, ואחת מהם הייתה זיווית, זיווית אברמסון, והיא גם עשתה את התרגום של הגישה האדלריאנית לעולם זוגי. יש ספר גם של דרייקוס, בשם ניסויים האתגר, כמו ילדים האתגר, שם הוא דבר, אבל התרגום היותר פרקטי, הוא עבר דרך זיווית, אז חלק מהדברים שאנחנו נתאר, הם יונקים גם מהספר שלה, שנקרא לומדים זוגיות, ועוד כל מיני מאמרים, גם של דרייקוס וגם אחרים.
כן, עכשיו, כל האנשים האלה שבאמת הזכרת, הם נשענים על אדלר בעצם, ואדלר, כמו שהזכרנו בפרק הקודם, הוא אמר ששלושת הדברים הכי חשובים שאנשים צריכים לפתור כדי להגיע לבריאות פסיכולוגית, זה בעצם ההשתלבות שלהם בקהילה, שזה אומר לעשות משהו שטוב להם בשיתופים אחרים, יכולת שלהם להתפרנס, ויחסי אהבה, בחירת בן או בת זוג, והניסויים איתו. ואדלר היה מאוד מעניין במובן הזה, הוא קצת הקדים את זמנו בזיהוי כל מיני תופעות שעלולות לעלות, הוא היה באותו מאוד ער למצבים חברתיים ושינויים חברתיים, הוא גם היה מאוד ער לשינוי במעמד האישה, והאופן שבו זה משפיע על הזוגיות, הוא היה מאוד ער לאפשרות שאנשים יבחרו לא במונוגמיה, כאיזושהי צורת האהבה הראשונית. למרות שהוא האמין במונוגמיה. בדיוק, ואחד ההתעקשויות שלו באיזשהו מקום זה שאלף כל נישואים זה אולי הביטוי הכי הכי משמעותי ליכולת של האדם לממש את עצמו בחיים. זאת אומרת, יש שם איזשהו סי כזה של מימוש כוחות הפרט, ופתרון הקשיים שלו בחיים עובר דרך הציר הזה. יש לנו נקודת מבחן מאוד עמוקה של כמה האדם הצליח באתגר הזה של לחוות עושר, ערך, בו זמנית עם יכולת להיות פרודוקטיבי ומשתף פעולה, וחיובי בתוך מערכות יחסים. כלומר, הניסויים הם הביטוי הכי עמוק לשלמות הזאת, האנושי שאדם מחפש. מצד אחד, מצד שני, גם הוא וגם דרייקוס אמרו שאדם, אם מי שחושב שהזוגיות תפתור לו את הבעיות הנפש שלו, זה הוא לגמרי חושב, זה מחשבה לא נכונה. מחשבה לא נכונה, זה השליה. דרייקוס אמר שבעצם ניסויים, אתה מוסיף בעיה. שאתה צריך להתמודד איתה ולעסוק בה, זה לא פותר בעיה, וככה צריך לגשת לזה. כלומר, אתה מוסיף איזשהו אתגר לחיים שלך, שהוא דורש את עוד העמקה אל תוך החיים, אל תוך הנפש. אוקיי, אז בוא נצלול לתכנים. אז באמת, מה שבעצם דרייקוס אומר, אם נחזור שנייה למושגים של סגנון חיים, שכל אחד מאיתנו בעצם פיתח איזושהי משמעות נסתרת, חבויה, כלפי אירועי החיים שלו בגילים הקטנים, גיל 4, 5, והסגנון חיים הזה הוא איזושהי הנחת יסוד, איזושהי אסטרטגיה שאדם הולך איתה בעולם, שדרכה הוא מרגיש ערך. עכשיו, הרבה מאיתנו פיתחו אסטרטגיות, כמו שתיארנו בפרק הקודם, שמשרתות אותנו, אבל גם תוקעות אותנו. עכשיו, כשאדם הולך עם איזשהו סגנון חיים, עם איזושהי אסטרטגיה, מסתובב בעולם, עם איזשהו סורק, כמו שהזכרנו כשלמדנו את הפרק על האימאגו. והסורק הזה נעצר על, אפילו במבט ראשון, אפילו דרייקוס אמר, אפילו במבט ראשון יש משהו שאנחנו כבר מזהים את זה, שאנחנו יכולים לזהות שהאדם שאנחנו פוגשים, הוא באיזשהו אופן יכול לתת לנו תחושת הערך, כפי שאנחנו רגילים להרגיש ערך. יש אופן מסוים שדרכו אנחנו רגילים להרגיש ערך, דרך סגנון החיים שלנו, ואנחנו מזהים שהוא יכול לתת לנו את התחושת ערך הזאת. כן. וגם הוא מזהה אותו דבר. וככה נוצרת ההתאהבות, ככה נוצר הקשר הזוגי. ואז בעצם ינוצר איזשהו חוזה. חוזה סמוי בינינו. שאני אתן לך את תחושת הערך שאת רגילה לקבל דרך האסטרטגיה שמשתמשת בה, ואת תתני לי את תחושת הערך דרך האסטרטגיה שאני רגיל עליה. כן, אז למשל, אם הסגנון חיים שלי של לקבל ערך היה מאז ומתמיד להיות מאוד מרצה, וכן אמא, מה שתגידי, או כן אחים שלי, מה שתגידו, ולהראות את היכולת שלי לשתף פעולה, ולהיות הבן אדם שתמיד עוזר, ויכול להיות שגם במשפחה שלי באמת סמכו עליי מהבחינה הזאת, אולי הייתי ילד בחור, וזה היה מאוד נדרש ממני, וכו' וכו', זה משהו שהצבתי. כאילו שאתה מתאר דמות, נגיד בסיפור שאנחנו נכנסים לו עכשיו, שמישהו שהדרך שלו להרגיש ערך, היא דרך זה שהוא מיטיב עם החברה. אבל בוא נעצור שנייה על זה, לפני שנמשיך עם הזוגיות. מה הבעיה, מה אדלר יגיד על האדם הזה? לכאורה, זה מה שאדלר מכוון עליו. דמות משתפת פעולה. אז למה שלאדלר יהיה בעיה עם דמות כזאת? הוא יגיד, מעולה, זה בכלל לא סגנון חיים הישרדותי, זה נשמע כמו המקום הבריא של הטיפוס המשתף פעולה. כן, שאלה מצוינת. באמת אתה מנכיח פה שעבור אדלר להתבונן על ההתנהגות בלבד, היא לא נותנת לנו תמונה
על המקום שממנו האדם פועל, וממילא על הבריאות הנפשית שלו. כי עבור אדלר, בעצם כדי לזהות הבריאות הנפשית של בן אדם, צריך לראות האם השיתוף פעולה הוא מבוסס באמת על תסביך נחיתות, או שהוא מבוסס על מקום שהוא באמת רואה ודואג לזולת. אז אם אתה עושה משהו מתוך ריצוי, במובן שזה הדרך שלך בעצם... גם על חשבון עצמך אפילו. גם על חשבון עצמך. אז בעצם יש פה מצב של, לא של שיתוף פעולה עם החברה, לא של ניסיון לתרום לחברה. יש פה, עבור עד לראייה של עצמך, אתה עדיין מתעסק בעליונות של עצמך, שאותה אתה משיג דרך זה שאתה הבן אדם שתמיד מוחאים לו כפיים, הבן אדם שיוצא תמיד טוב, הבן אדם שלא צריך להתמודד עם עימותים אף פעם, אבל זה לא מגיע מהמקום שאתה מרגיש שאתה משתף פעולה עם החברה. זה עדיין משאיר אותך לבד באיזשהו מקום, באיזשהו מקום במה שאדלר מכנה בסיפור הפרטי שלך. אתה עדיין נשאר במרוץ אחר הכוח, ובאופן שהוא סתגלני באופן לא טוב לחברה. שבאופן עמוק זה לא מחבר אותך לחברה, ובטווח הארוך ובעיקר בזוגיות, אדלר אמר שזה פשוט יוביל לתינה גם, בסופו של דבר, חוסר השוויוניות הזאת. אז יש פה משהו שעבור אדלר זה לא פתרון אידיאלי. זה עדיין מסביר בן אדם שמונע מתוך תסביך נחיתות. אוקיי, אז בוא נמשיך עם הסיפור הזה. אז בחור כזה מסתובב לו בעולם, שהאסטרטגיה שלו וסגנון החיים שלו הוא להיות בשביל, להיות למען, להיות המרצה, להיות תמיד הטוב והמיטיב, לקבל תחושה של עליונות מוסרית וערך מתוך זה שאני מיטיב. ואז הוא פוגש מישהי. כן, מישהי שלהפך, היא גדלה בתפיסת עולם שבשביל להרגיש ערך, היא ממש ריצוי זה הדבר האחרון שהיא רוצה לעשות. שאצלה להרגיש ערך במשפחה, היה שהיא באמת במרכז תשומת הלב, שהיא מקבלת את כל הדרישות שלה, שבעצם עבורה... להיות לא מרצה, מזה מגיע תחושת הערך שלה, זה יכול לבוא מכל מיני סיבות. אולי היא הייתה הילדה האחרונה במשפחה, ובתור ילדה האחרונה במשפחה, היא הייתה רגילה שהאופן שבו היא מצטרפת למשפחה, זה שהם משרתים אותה, ועושים לה פוצ'י מוצ'י, והיא המיוחדת של המשפחה, וזה לא כלל לקחת אחריות על דברים, זה לא היה הסיפור המשפחתי שלה, אז היא במובן הזה, זה תיאור קלאסי של אדלר, של ילד אחרון במשפחה, שעלול להרגיש שדווקא שמתייחסים אליו, שמרומים עם אותו, שנותנים לו את כל דרישותיו, זה האופן שבו הוא מרגיש ערך. וזה זיווג משמיים, כן? במרכאות לפי אדלר, כי הוא מקבל את מה שהוא צריך, הוא מרגיש ערך בזה שהוא משרת, שהוא למען, שהוא בשביל, והיא מרגישה ערך בזה שהיא מקבלת את ה... שמישהו נענה, מתגייס, רוקד סביב החליל שלה, וגם היא נותנת איזשהו מקום של וואו, כמה אתה טוב, כמה אתה מיוחד, כמה אתה כולך נדיב, איזה יש לי בעל מושלם, והחוזה הזה אומר דרייקוס כבר ברגע הראשון מזהים את זה, כבר ברגע הראשון שהם מתיישבים לדייט, והוא אומר לה מה את רוצה, והיא אומרת לו לא את זה, את זה, והוא מיד נענה לזה, הם כבר מזהים שפה הם יכולים לקבל שניהם את תחושת הערך שלהם. שזה דוגמה אחת, לאיך סגנונות חיים הם נשזרים לכדי זוגיות. יכול להיות עוד סגנונות, עוד צורות. כן. זה יכול להיות שהאסטרטגיה שלה היא מגיל מאוד מאוד צעיר, היא להיות בתחרות. בתחרות. וככל שיותר בתחרות, ככה היא מרגישה... ערך, היא צריכה להתחרות מול מישהו. זה יכול להיות, או כי בתוך משפחה, מרובת ילדים שצריך ללחם, זה יכול להיות מסיבות אחרות, ומהמקום הזה, היא תראה מישהו שהוא גם בתחרות, אבל רגיל להפסיד בתחרות. שהוא העניין שלו להפסיד בתחרות. כן. להיות בציר אנכי, כמו שהזכרנו פעם קודמת, ובתוך הציר האנכי, להפסיד. להיות בצל. כן. והוא יקבל דרכה את תחושת הערך, מזה שהוא בעצם, יש מישהו שנמצא בבמה, והוא יכול להישאר בנמנעות ששמרה עליו, נתן לו תחושת ערך, כי כמו שתיארנו, שהנמנעות היא אנשים מאוד מאוד שאפתניים, שהתלווה לשאפתנות איזה ייאוש. והדרך להחזיק ערך זה להגיד, אני לא במשחק. והוא ייתן לה את תחושת הערך דרך זה שהיא מנצחת, שהיא מעל, היא תקבל ממנו
את התחושה הזאת, היא תעזור לו, תאפשר לו להמשיך להישאר בצל, וזה גם חוזה שעובד, שבעצם החוזים הזוגיים זה באמת חוזים מסתרים, של תפקידים עדינים, שכל אחד מאיתנו יתמקם בתוך הקשר. קצת מזכיר את הפרק שעשינו על הקלוניה הזוגית, על איך חלקים פנימיים של העני מתפצלים לכדי תפקידים בתוך הזוגיות. והחוזה הזה עובד, כל עוד שהוא עובד. כן. ומתי הוא מפסיק לעבוד? שלאט לאט הזוג מתחיל להרגיש, שכמו שהזכרנו בדוגמה לזייף דולרים, הוא מתחיל להרגיש שהמחירים של החוזה הם יותר גבוהים מאשר הרווחים של החוזה. כן. שאומנם אני מרגיש ערך מזה שאני כל הזמן מתפקד ועושה הכל בבית, מזה שיש לי תחושת משמעות, כי אני צריכים אותי ואני אי אפשר בלעדיי, אבל גם אני מתחיל להרגיש שחסר לי משהו עמוק של הדדיות, שאין לי את עצמי שם. כן. שאולי אני מרגישה ערך מזה שאתה מקרקר סביבי ועושה הכל, ואני איזה דיבה כזאת, אבל אני גם אולי מפסידה, שאתה מתייחס אליי כבן אדם, כסובייקט, בגובה העיניים. כן. אני מתחילה להרגיש את העליונות המוסרית שלך עליי, שזה לא נעים לי. כן. וזה דוגמה, וכל ברגע מסוים, הזוג מתחיל לסבול מהחוזה הזוגי. זה יכול להיות הזוג, זה יכול להיות אחד מבני הזוג. עכשיו, אני מרגיש שיש פה איזה משהו שמתקשר איתי עם מה שעשינו בפרק על האימאגו, ועם זאת זה שונה קצת. שגם בפרק על האימאגו, דיברנו על איך אנשים עם פיצי ילדות, הם בעצם בוחרים את הצל שלהם, את החלקים המוכחשים שלהם, שלהם לא היה. במה זה שונה, התפיסה הזאת, מאשר התפיסה של האימאגו בעצם? כאילו, אני, בהקשר הזה, זה לא כל כך, זה קצת פחות אופטימי מהאימאגו. כי זה לא איזה פצע ילדות שהתרפא דרך בן הזוג. זה הובן מסוים שבבחירת החוזה, הבחירה הנמוכה, לא בריאה של זוגיות, בגישה הזאת, אתה בעצם בוחר מישהו שיקבע לך את אסטרטגיית החיים שגם תוקעת אותך. אתה נמשך למעשה לאסטרטגיה שהיא הכי טבעית לך, אני גם אסטרטגיה שתוקעת אותך. אם אני רגיל להיות בצל, ודרך זה שאני מחוץ הסיטואציה, אני מרגיש תחושת ערך, ואני בוחר מישהי שהיא תהיה בפרונט כדי שאני אהיה בצל, אז אני רק מגביר את בעיית החיים שלי, לא פותר אותה. וברגע שמישהו מאיתנו מתחיל לזוז שם, אז החוזה נהיה כבר לא מועיל. אז ממש צריך פה, אם אני מבין נכון, בניגוד לאימאגו, זה לא שיש פה איזו השלמה שצריך איכשהו לעבוד איתה, וללמוד לקחת אחריות על החלקים המוכחשים שיש לי, או שאני לא לוקח עליהם אחריות שהם אצל בן הזוג, אלא יש עבודה יותר של אישית, של בירור החוזה שלי בעולם, ואיך אני מביא את החוזה הזה לזוגיות, ואיך אני מוכן לשנות אותו, ולא להיות שם עבור בן הזוג, או שהוא שם בשבילי במקומות האלה, פשוט לשנות את התפיסה שלי. כן, באמת בגישה הזאת, מספיק שאחד מאיתנו משנה את החוזה, קצת מזכיר קצת את קצת מושגים מהמובחנות, שאחרי שבתוך, אחרי שכל אחד מאיתנו חקר את סגנון החיים שלו, והכיר את האסטרטגיות ששרתו אותו, וכרגע אחרי הם לא משרתות אותו, ולבחור אסטרטגיה אחרת בחיים, שיש בה מקום של ערך עצמי, מקום של שיתוף פעולה, שיש בו פרודוקטיביות ונתינה, ונתינה היא מקום שבו אני לא מוחק את עצמי, אני עדיין נמצא שם. אם אני בוחר לזוז מהסגנון חיים הרגיל שלי, שממנו נכנסתי לזוגיות, זה מכריח בן הזוג שלי גם כן לזוז, שזה דבר מאוד מרכזי בגישה הזאת, שאנחנו לא מצפים מהמציאות להשתנות. זה חלק אולי מהמושג, פסיכולוגיה אינדיבידואלית, שהפרט יש לו אחריות ויכולת לשנות את חייו. אם תשאל כל בן אדם, רק אם כך וכך הזוגיות שלנו תהיה מאושרת, אז המשפט הקלאסי האוטומטי יהיה, רק אם בן הזוג שלי יעשה את זה ואת זה ואת זה, הזוגיות שלנו תהיה מושלמת. ובגישה הזאת כל מחזירים, רק אם אני, לחזור אל האחריות האישית, כי באמת באמת יש לי יכולת לשנות את החלק שלי בתוך החוזה. כשאני משנה את החלק שלי בתוך החוזה, בהכרח משהו שם משתנה. וואה, מעניין. אז איך נראה בעצם טיפול זוגי אדלריאני במובן הזה? אם באמת אנחנו זוג נכנס לחדר, ובאמת אנחנו רוצים שאנשים יתחילו לזהות, גם לזהות את הסגנון שלהם,
וגם להתחיל לשנות אותו, אז איך הוא יראה בפועל? זה נוגע בשני דברים, זה קודם כל נוגע בתוך אישי של כל אחד, כמו שתיארנו בפרק קודם, בזיהוי של סגנון החיים שלו, והאסטרטגיות ששרתו אותו. והרבה נגיעה במה קרה בתחילת הקשר. כי כמו שתיארנו כבר במפגשים הראשונים, בדייטים, היה שם איזשהו רמזים שקיבלנו, שבן הזוג הזה יכול לשרת משהו בתחושת הערך שלו. מדהים, מדהים. אז זה בעצם לזהות את הנקודת, בשפה שלי, את נקודת ההתאהבות. כלומר, מה בן הזוג, מתי, מה הוא אמר, מה הוא עשה, שזיהית, מעניין, יש פה, יש פה משהו משמעותי. וכל אחד נראה לי יכול לזהות איזה משפט שבן או בת הזוג אמרו, מחווה שהם עשו, מה היה הרגע הזה? ולנסות להבין מה, מה, מה הוא שידר לך, מה זה, מה זה סיפר לך בעצם. ושם בהתחלה הייתה שם איזושהי הבטחה, הייתה שם איזו משאלה שסמויה, שהרגשנו שהיא יכולה להתמלא דרך בן הזוג, ובאמת, באמת זה עובד כמה זמן. עד ש... מתחילים לשלם גם את המחירים של המשאלה הזאת. וכל עוד שזוג החוזה שלו עבד טוב, שוב לא, הוא סמוי, הוא אוטומטי, הוא יושב על דברים מאוד מאוד עמוקים, פנימיים, מנגינה עדינה, כמו שתיארנו בשם אדלר. זה מעולה, מתי זוג בא לטיפול זוגי? כשמשהו בחוזה הזה הוא פר, או מחירים של החוזה הם יותר, יותר גלויים מאשר הרווחים שלו, או שמישהו מאיתנו שינה את החוזה. ואז המערכת מתפרקת. ויש גם חוזים טובים. שחוזה טוב הוא חוזה, נשתמש בשפה של זיווית, אברמסון, אז היא אומרת, כדי שחוזה זוגי טוב, מערכת זוגית טוב תהיה מוססת על חוזה מיטבי, צריך כמה דברים. צריך קודם כל, שלכל אחד מבני הזוג יהיה לו מסוגלות זוגית. מסוגלות זוגית זה בעצם היכולת שאדלר דיבר עליה, שזה אינטרס חברתי, זה זיקה חברתית, זה יכולת בריאה שאדם פיתח, בדרך כלל הוא מפתח במשפחת המוצא שלו, בגילים מאוד צעירים, איך אומר אדלר, שעיקר הכנה לזוגיות המשמעותית קורית בגילאים האלה, בגילאים הקטנים, הצעירים, שם זה הכנה לזוגיות, שם מתרחש המסוגלות הזוגית, כשם האדם רוכש את האינטרס החברתי שלו שהתבטא אחר כך בתוך זוגיות בוגרת, והמסוגלות זוגית טובה זה מסוגלות שבו אני יודע לשתף פעולה. אדלר מביא דוגמה יפה לזה שבאיזה כפר בגרמניה, כן? אז היו שולחים זוג שהתארס, היו שולחים אותו ליער עם עשור שיש בו שני צדדים, שצריך להחזים שני הצדדים, ומבקשים מהזוג לנסר את העץ. וזוגות, היו זוגות שאחד השתלט על השני ואז פחות עבד, לקח הרבה יותר זמן, או ששניהם נמנעו, או שאחד ימנע, או שהם רבו ביניהם, כן? והזוג שמצליח לכרות את העץ, כן? בשפה יותר רומנטית, להצמיח את העץ, זה זוג שיודע לשתף פעולה בצורה עמוקה. והדבר הזה הוא לא מתחיל בזוגיות, הוא מתחיל בשלבים הכי ראשוניים של ההתפתחות שלנו כילדים. איך אנחנו בתוך משפחה מצליחים לשמור על עצמנו, ולחוש ערך בכך שאנחנו מכוונים את עצמנו להיות במקום המועיל, הטוב, המיטיב, מקום שבו אנחנו, יש לנו ביטחון בקיום שלנו, שאנחנו משתמשים באסטרטגיות שהן מועילות לנו ומועילות לאנשים שמסביבנו, שאנחנו לא נמנעים מלהיכנס למגרש, לא משתלטים על המגרש ולא מובסים במגרש, שאנחנו יודעים להתנהל שם. ככל שהם סגולית גבוהה יותר, האישית של כל אחד מן הזו, כך יש סיכוי שהחוזה שהם יחתמו עליו, אבל לא הסמוי הזה, יהיה חוזה טוב. כן, זה מלכתחילה, אתה אומר, מלפני הכניסה לתוך הזוגיות. כן, דבר שני שקריטי בחוזה טוב, שיש שוויון בערכה עצמית. ששוויון בערכה עצמית זה שכל אחד מאיתנו לא מרגיש מעל או מתחת בן הזוג שלו. שזה נשמע פשוט, אבל אני ממש רואה איך שאני כאילו מזדהה עם דרייקוס, עם אדלר, ש-90% מהבעיות הזוגיות, או יותר מדויק, שהשורש של הבעיות הזוגיות, שאין שוויון בערכה עצמית. כי ביקורתיות, אם עדיין קשורה למישהו שחושב שהוא מעל השני, או התגוננות מול ביקורתיות, לתחושת נחיתות שיש לי מול השני, שהוא אומר משהו עליי, מה זה אומר עליי. וקונפליקטים שלא מצליחים לשתף פעולה, זה שמישהו חושב שהוא יכול להביס את השני, או להיות מובס בעיני השני, וחוסר יכולת להגיד מה באמת מפריע לי, להגדיר גבולות שלי. זה נובע מזה שאין לי מספיק
תחושת שוויון מול בן הזוג שלי, שאני יכול לעמוד מולו כשווה ערך. ואם ניקח המון, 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 מהקונפליקטים הזוגיים, הם יושבים על חוסר שוויון בערכה עצמית. וואלה, וואלה, זה משמעותי עבורה. עוד משהו שאולי שווה לציין, שהיא מציינת שם, זה באמת שוויון בכלל, שאנשים מרגישים שהם נותנים ברמה מידה, באותה רמה שבה הם מקבלים באיזשהו מקום. כלומר, שאף אחד לא מרגיש או שומר טינה בתחושה שהוא מנוצל בקשר, או שהוא עושה דברים שהוא לא מוערך עליהם מספיק, או... כן, שזה מעניין, כי עד כשמתאר זוגיות, אומר זוגיות, זה שכל אחד מבני הזוג רואה את הצרכים של השני, אפילו כי יותר מהצרכים שלו, שהוא מוכן, איך אתה זוכר? יותר מתעניין בזולת. יותר מתעניין בזולת, יותר אפילו מעצמו. זה ביטוי כאילו קצת כזה נשמע קורבני, אבל כששני בני הזוג עושים את זה, אז יש שוויון באמת ביניהם, כי יש שם איזושהי תנועה עמוקה של לראות את האחר. אבל זה חייב להיות מבוסס על זה. לכן הביטוי המדויק ביניהם הוא לא שוויון בערכה של השני. שוויון בערכה עצמית, ששנינו חווים את עצמנו שווה ערך, לא מעל ולא מתחת בן הזוג. זה דבר מורכב, זה דבר מורכב להגיע לשם. וחוזה זוגי לא טוב באיזושהי צורה, הוא מבוסס על חוסר שוויון בערכה עצמית. עכשיו, אילן, כל הדברים האלה נשמעים לי מאוד משמעותיים לעבודה, אבל זה כן מחזיר אותי לאיזושהי שאלה יסודית יותר, שקשורה בזה, או בבעיה שהיא נראית שהיא בעיה מאוד מורכבת. כמו שאמרת שהתפיסה של אדלריאנית היא לכאורה פחות אופטימית מהאימאגו, ואני אנסה להבין מדוע איתך. כי הרי אם אני מניח שהבחירה הבסיסית שלי בבן או בת זוג מבוסס במקרה הלא בריא, במקרה שמוביל לבעיות בזוגיות, מבוסס על האסטרטגיה שלי, על האמונת יסוד שלי לגבי החיים, והאמונת יסוד הזאת מתבררת שהיא מובילה אותי לצרות. אני מאמין באופן יסודי שכדי לקבל את הערך שלי, אני צריך להיות טיפוס מרצה מאוד, והנה הפלא ופלא, אני בזוגיות עם מישהי שאני מרצה אותה מעל ומעבר לכל מידה, וזה לא מוביל לזוגיות טובה, זה מוביל לזוגיות שבה אני נמחק, אני מרגיש דווקא חסר ערך, אני מרגיש פתאום שאין לי את המקום שלי, יש לי טינה כלפיה, לה יש טינה כלפיי, בלגן שלם, ואני רוצה לשפר את הזוגיות, אני הולך לנטפל אדלריאן, אני אומר לי, אין בעיה, תשנה את האמונת יסוד שלך, ואני משנה את האמונת יסוד שלי, ואני אומר, וואלה, אז לקבל ערך בשבילי זה לא לרצות, לקבל ערך בשבילי זה בדיוק ההפך, זה להיות מרוצה. אני מרגיש בעל ערך כשאני מרוצה, אז יכול להיות שבאיזה מרוצה רמה... מרוצה בלאבד את הזיקה החברתית שלך, כן. אז אתה מוסיף פה מורכבות, אבל יכול להיות, אוקיי, להיות מרוצה. אבל עדיין, שינית את אמונת היסוד, תמשיך. שינית את אמונת היסוד, אני מרגיש טוב עם עצמי, אולי גם אני מחליף מקצוע. על כל פנים אני חוזר לזוגיות שלי, ועדיין בת הזוג שבחרתי, אין מה לעשות, בחרתי אותה בגלל שהיא מישהי שנהנתה מאוד מזה שאני בצל. היא נהנית להיות על מרכז הבמה, והיא נהנית להיות דומיננטית, וזה משמעותית עבורה. באיזשהו מקום, האם זה לא אומר שעכשיו על זוגיות הזאת בכלל אין סיכוי, כי אני עשיתי עבודה מאוד משמעותית על לשנות את מערכת האמונות שלי לגבי עצמי. איזה סיכוי יש בעצם לזוגיות הזאת שמלכתחילה מבוססת על בחירה שהיא כבר לא נכונה לי, על אמונה שהיא כוזבת באיזשהו מקום. ועוד נוסיף לשאלה שלך, איך נראית בחירת בן זוג במקום הבריא? כן. מה קורה שם במקום הבריא? אז לא ראיתי תשובה לזה בלימוד שלנו, אבל ככה פתפתי על זה עם מילה אתמול בלילה, על החוזה הזוגי שלנו, ועלתה לנו איזושהי תובנה, שכל אסטרטגיה, יש בה אור וצל. אם אני למשל במשפחת המוצא שלי, כבן קטן, שאגב זה מעניין שאדלר אומר שהרבה זוגות זה קטן במשפחה וגדול במשפחה. וואלה. כן, אצלנו זה ככה, אילה היא הבחירה ואני הקטן. שבתוך המשחק, באיזון הזה, במערכת היחסים הזאת, יש שם איזושהי הזנה הדדית, כן? אז שאני כאילו, שבתור הקטן למשפחה, אז אני חושב שהאסטרטגיה שלי, כדי להרגיש ערך, הייתה להיות לפעמים מחוץ הסיטואציה, להיות הרוחני, המיוחד, שככה נמצא ככה בתוך איזשהו עולם פנימי, וגם להיות חולה, שדרך זה שאני חולה אני מקבל יחס. ואילה, האסטרטגיה שלה כבחורה, היא להיות אחראית, להיות רצינית, להיות בשביל. עכשיו, בתוך הדינמיקה הזאת שתיארתי, נגיד של קטן ובחורה, כן?
אז יש רובד מסוים שהאסטרטגיה של כל אחד מאיתנו היא קצת הישרדותית, ואולי לא משרת אותנו, לפעמים היא תוקעת אותנו, אבל יש צד שזה קצת האופי שלנו. גם מובן חיובי. אני הרווחתי משהו, גם במיקום שלי במשפחה, וגם האסטרטגיה אפילו שלי, כמישהו שקצת מחוץ לסיטואציה, ונכנס לתוך איזשהו עולם פנימי, וגם מילה, משהו מהמהות שלה בעולם, והאור שלה בעולם, הוא כן להיות עם זיקה חברתית גבוהה, עם אחריות, ועם קשב עמוק למה שמסביבה. Mm-hmm. זה לא רק צל שלנו, זה לא רק אסטרטגיה, סגנון חיים שהוא הישרדותי, יש שם גם אופי. Mm-hmm. עכשיו, בתחושה שלי, כל אסטרטגיה יש לה אור וצל. וגם מישהו שהוא מפונק, כן? שהאסטרטגיה של הסגנון חיים הוא, בואו תשרתו אותי, תהיו למעני, ואני אעשה דרמת כזה יקרה. יש שם איזה שורש של אור בתוך זה, mm-hmm. שזה היכולת לחגוג את החיים, יכולת להתחבר לזה מקום של עונג, איזה הרשאה לחיות, וגם מישהו שיש לו איזה מקום של להיות מעל, שהאסטרטגיה של להיות מעל, יש שם איזה עוצמה של אמביציה, ומוטיבציה, וגם אפילו בנמנעות, יש מקום מסוים שיש בו איזה מסתורין שאפשר לפתח. עכשיו, אני חושב שכשאנחנו נפגשים, אז החוזה שלנו יכול להיות חתום על המקומות ההישרדותיים שלנו, הוא יכול להיחתם באופן עמוק על האור של האסטרטגיה שלנו. כן, אז בואו ננסה לראות את זה באמת בתוך דינמיקה ממשית, איך אפשר לעבור מהמקום הגבוה לנמוך. אז נחשוב שנייה על הדוגמה הזאת של הזוג שהבאנו. שבוא נגיד, רק לשם המשחק, נחליף עכשיו את המגדר, שהאישה היא מאוד מרצה, והגבר הוא מאוד... אחראית, מרצה, מתקתקת, דואגת לדברים, מלמעל, בשירות, והגבר הוא כזה אומן, כזה מפונק, ושמרוכז בעצמו, ומה חסר לי, וזה קוק לי, ולא מרגיש לי, ואני עכשיו עובר איזה משהו, ואני פחות מתאים לי כרגע, כל העניין הזה של משפחתיות, וכלים, ואני כאילו באיזה מקום כזה, וזה עבד לו, סגנון חיים שלו עבד לו במשפחה שבה הוא גדל, הוא קיבל דרך זה, הוא הצליח לסובב אנשים סביבו. ובזוגיות בהתחלה. כן, וגם בזוגיות בהתחלה. ובאמת במצב כזה, ואז שתיהם מחליטים, אוקיי, יש לנו מקום נמוך של זה, ויש לנו מקום גבוה של זה. כלומר, הם לא מבטלים עכשיו. לפני הם מתחילים, קודם כל הם סובלים, הם צריכים שיהיה איזשהו סבל. שמשהו שם, או אצלו, או אצלה, או אצלה, נמאס לה להיות האחראית, המבוגר אחרי יחידי בתוך הסיטואציה. נמאס לה להרגיש, אגב, לא ברור אם מעל או מתחת, כן? יש צד שלפעמים מרגישה מעל באיזו עניינות מוסרית, לפעמים מרגישה מתחת, כי הוא כאילו המיוחד, והיא כאילו המתקתקת, בסדר? כן. שהיא זאת ששוטף את הכלים, והוא כאילו הוגה הגות. או שלא זה נמאס, להיות זה שכל הזמן, כאילו שהיא כאילו... עמדה מוסרית גבוהה. משהו שם חוזה. כשהוא תמיד צריך להרגיש הילד, שהוא תמיד צריך להרגיש נזוף, או נשלט, או מנוהל באיזשהו מקום. יש הרבה דברים שיכולים להגיע לאיזה קצה, שבן אדם מרגיש כבר, זה לא עובד לי, אני מרגיש שלא בעל ערך פה, אני מרגיש מבוזה פה. כן. וזה אומר, זה השלב הראשוני. קודם כל, לפני הכל, להבין שאני משלם פה מחיר גבוה ממה שאני מרוויח. כן, בגלל לזהות הסגנון חיים, לזהות החוזה הזוגי, ואחד מהם מחליט לשנות משהו במקום הזה. עכשיו, כשמשנים משהו במקום הזה, זה לא שפתאום שני נהיים אותו דבר. זה לא שאם אנשים חיים בתוך בית שאין בו הזנחה ואין בו פינוק, ויש בית שיש בו מרחב שיתוף פעולה, כולם יהיו זהים. עדיין יהיה להם אופי שונה, עם אסטרטגיות שונות. עכשיו, לזוג הזה, יכול להיות שאחרי שהם עושים שינוי, עדיין יש שם משהו שהיא תקבל משהו מההרשאה שלו, כמו שתיארתי קודם, להתחבר לעצמו. והוא יקבל משהו מהיכולת שלה להיות במשחק, להיות בנתינה. יש שם איזושהי מערכת איזון, בריאה שקורית ביניהם, אבל לא במקום של חוסר בערכה עצמית שמגובה על ידי השני. כן, אז צריך לזהות את זה באמת. איך באמת הבן אדם נניח, הוא עובר את הטיפול האדלריאני, והוא רוצה לעבור מהמקום הנמוך של הדברים למקום הגבוה, איך זה קורה? ונניח בזוג הזה שהבן אדם הוא, עכשיו הוא במצב שהוא, היא מפסיקה להיות מרצה. זה לא הסיפור שלה. אז מה יהיה, בעצם אמרנו, זה לא שהיא תהפוך עכשיו 180 מעלות, אלא שהיא תביא את המקום הגבוה של זה.
אז איך זה ייראה בעצם להביא את המקום הגבוה שלו? קודם כל, אם הוא מתחיל לקלוט, שכרגע המקום הזה שכל פעם שהוא עושה איזה אפצ'י, או איזה משהו שקשה לו, היא תרקוד לפי החליל שלו, זה מכריח אותו לזוז, להיות במקום יותר משתף פעולה, אתה לוקח אחריות על החיים שלו, פחות מרוכז בעצמו, וממילא זה מאפשר לה אולי גם כן ללמוד ממנו את ההרשאה הזאת, להרפות, להתענג מהחיים. יש סיפור ככה שאולי קצת מתאר את זה בצורה יפה, כאילו את החוזה מובן הטוב שלו, שכשהתחתנו אז גרנו בבית איפה של ההורים שהיא לה, איפה שהיא גדלה, כלומר הם עזבו את הבית כמה שנים קודם, ואנחנו בעצם גרנו כזוג צעיר בבית איפה שהיא גדלה. ואז אנחנו, בשבוע הראשון של החתונה, אני כזה הולך להתקלח, ואני רואה שיש אמבטיה, אז אמרתי, וואלה, מגניב אמבטיה. מצאתי דרך לסתום את האמבטיה, ונתמלה מים, שמתי קצף, ואילן נכנסת לקלחת, רואה אותי בתוך האמבטיה, ואומרת, וואו, אילן, גרתי בבית הזה, לא יודע כמה, 20 שנה, לא ידעתי אפשר לעשות אמבטיה. מגניב. עכשיו, זה מקום שהוא בעומק, הוא, וואלה, יש פה אפשרות לקבל אחד מהשני את האור של הסגנון חיים שכל אחד מאיתנו פיתח. כן, בדיוק. וזה באמת שלב, חלק מאוד חשוב. ואם ככה אני מתעקש, ואני רוצה באמת להתעקש דווקא על הנקודה שבה בן אדם, זה לא שהוא לומד מאחר, אלא שהקונפליקט הבסיסי, הדפוס הבסיסי של הקשר, הוא נותר עדיין על האדנים שמשכו את בני הזוג מלכתחילה. אבל הוא עובר מהמקום הנמוך של זה, שמבוסס על רגשי נחיתות, שמבוסס על חוסר בשוויון, על חוזה רע, למקום שאותם כוחות הנפש הופכים לחוזה גבוה יותר. שזה השלב שמעניין אותי, ואני מנסה באמת להבין איך אפשר ללכת לקראתו. ואני חושב על זה למשל בצורה באמת חד צדדית, אני חושב זה קודם כל להבין שיש מקום נמוך ויש מקום גבוה לתכונה שלי, לראות איפה התכונה שבה אני מרצה, איפה היא באה מתוך, לא מקום של שיתוף פעולה, לא מקום שאני רואה את האחר, אלא ממקום שהוא בחול, והוא מפחד עליי, והוא רוצה להוכיח משהו, והוא בתודעה של להוכיח משהו, והוא לא נוכח שם בצורה אוהבת. כן, זה באמת זה מצד אחד לא לקבל את ה... כאילו לזהות את הטעות הבסיסית הזאת, המקורית, כמו שעד לא קורא לזה. מצד שני, לא לזרוק הכל, להגיד, אוקיי, יש משהו באופי שלי שהתעצב, גילאים מאוד צעירים, שהוא גם האור שלי בעולם. כן. והאור הזה שלי בעולם, הוא גם מזמן לי אור של מישהו אחר, שיש לו גם צל. ויכולת שלנו להתחבר אל ה... קודם כל בעצמנו, אל הדפוס שהוא חלק מהאופי שלנו, בצורה שמשרת אותנו, אני חושב שזה מביא אותנו אחרת לזוגיות, וגם ליהנות מבין הזוג, לא כמישהו שמקבע את התקיעות שלי. לא שעוזר לי להישאר תקוע, להפך, שעוזר לי להתרחב לאיזה מקום אחר. שהיה שם משהו בדייטים הראשונים, שזיהינו לא רק את הפצע, לא רק זיהינו שבן הזוג יכול לשמר את האסטרטגיה המוטעת שלי, אלא שהיה שם איזו משאלה עמוקה, שזיהינו שאולי בן הזוג יכול למלא אותה, במובן העמוק, ושאני יכול למלא לו איזו משאלה עמוקה, שאולי אולי באסטרטגיית חיים שלו, הוא לא נתן לעצמו מקום לקום למשאלה הזאת. ולהבין שיש שם משהו בחיבור הזה, שהוא לא רק איזה דפוסי הישרדות שנפגשו אחד עם השנייה, אלא שיש שם איזה כמיהה עמוקה, כן, זה לא נמצא בשפה, אבל לריפוי, לשינוי, והחוזה, גם חוזה עקום, יש בתוכו, בעומק שלו, גם חוזה פנימי. איזשהו אינטואיציה עמוקה, שאם אנחנו נעשה עבודה טובה על זיכוך של הסגנון החיים שלנו, הסגנונות חיים שלנו השונים יהיו שזורים בצורה שיש בה איזון ושיתוף פעולה והרמוניה. כן, ובצורה בריאה באמת. וזה באמת מחזיר לסיפור שלכל דבר יש את האור שלו, ולכל דבר יש את הצל שלו. זה קצת מזכיר לי שעשינו פודקאסט על הדרמה של הילד המחונן, שבעצם יש פה ילד מחונן, שהוא בעצם יש לו כישרון, הוא אדם מאוד רגיש, והוא לוקח את הרגישות הזאת למקום לא טוב. אבל זה לא אומר שהוא עדיין לא בן אדם רגיש, ובעצם היכולת שלי, אם אני אדבר על עצמי ואמשיך את הפרק הראשון, שאמרתי שהאופן שבו אני זיהיתי את הערך שלי, על ידי זה שיש לי יכולת עמוקה לספר סיפור שהוא פרטי, שהוא לא מובן לאחרים. לא נחלת הכלל. לא נחלת הכלל. וזה אומר שאני כותב ספר על בובר, ווואלה, בנס
הוא יצא לאור. כאילו, אני כתבתי אותו, ולא היה לי שום בעיה שהוא יהיה במגירה, והוא יצא לאור, ומקבל הערכה, ואני מאוד שמח על זה, אבל יש לי כישרון אמיתי לעשות דברים באופן פרטי. והכישרון הזה הוא יכול להיות לי לרועץ. שאולי אפשר להגדיר את זה שזה קצת, אם הסילון חיים שולט בנו, או שאנחנו שולטים בו, כמה בחירה יש שם בתוך האסטרטגיה הזאת שאנחנו מתנהלים איתה בעולם? כן, כן, בדיוק. זה עוד אופן להמשיג את זה, כמה בחירה יש לי. כי אם אני מסתכל על זה ואומר, קצת כמו שאמרת על המסע שלך עם דרייקרוס, והחומרים של בילה שפר, שבתור ילד לא היה לך בחירה להתעסק בחומרים האלה. באת לזה בגיל מאוחר יותר, וזה היה מקום יותר מעודן, כן. כי בחרת. נכון. אז זה גם באיזשהו מקום שאני מסתכל על הצל שלי, ואני אומר, וואלה, אתה יודע משהו? בוא נניח שיש בך משהו טוב, שאני בוחר בך. איפה זה יכול להיות דווקא דבר נפלא, שיש בי איזה מחוזות של דמיון, שהם הם מצד אחד יכולים מאוד לבודד אותי, ולשים אותי בעולם משלי ושפה פרטית, מצד שני הם יכולים ממש לחדש, ולהביא משהו חדש לעולם, שאנשים לא חשבו עליו, ולהזניק את כולנו למעלה. אז ואיך אני מביא את זה לידי ביטוי, ביחד עם החברה? אז זה מעניין, שלכל דבר יש את האור והצל, והנמוך והגבוה שלו. כן, אני שמח, עקיבא, שסיימנו ככה במקום הזה, כי באמת אני מאמין שקשר זוגי, יש שם איזה סוד, איזה ברית, שהיא לא חוזה זוגי כזה, אוקיי, אני המשרת, אתה תהיה העריץ, או לא יודע מה, או כל מיני כאלה דברים, אני המכשפה, ואתה תהיה החיה, אני הסטאר, ואתה תהיה הסאונדמן, החתיך, כאילו, זה, נכון, יש גם חוזים כאלה, ואולי אפשר להביא עוד דימויים כאלה, אבל יש גם משהו עמוק שכשנפגשנו, זיהינו איזו נקודה עמוקה של חיבור, שהיא גבוהה, שהיא שמימית אפילו. אנחנו רוצים לעבור מסע של תיקון, של זיכוך, כדי לחשוף את זה. אבל זה לא שהיה שם איזה, כאילו, היינו דפוקים, ועם הישרדות בחרנו המקום הדפוק שלנו. גם, אבל גם לא. גם יש שם משהו עמוק, שהוא נסתר, שהוא שמימי, שהוא רוחני. כן, כן, וזה לא מקרה, וזה לא סתם. כן, ממש. טוב, תודה אילן. יאללה, שנזכה.